וזהו, ואז פשוט הלכתי לגיטרה וכתבתי את זה אליו. ונשלח אליו במייל, הוא התקשר אליי, בכה איזה 10 דקות. מכתבים של רבי נחמן לבן שלו. אז ממש, כאילו, בכה איזה סיפור מטורף, כאילו, בכה איזה 10 דקות, רבע שעה. באמת לאחד רגש. אז זה היה, אמרתי לו, זה חיכה לו, כן, חבר ממש טוב. טוב, בעזרת השם. אז אנחנו נצא לדרך, בסדר? אז אני לא יודע, זה גם מה כבר למדתם, מה זה, אנחנו נלך עם מה שלנו ונראה, בעזרת השם. עצה מופלאה, תורה בית עניינה שעוסקת בחנוכה, ורבי נחמן אומר, אני אעשה לכם קפיצה, בעיקרון זה סדרה של שיעורים, יכול להיות כמעט 8 שיעורים, במקומות מסוימים של 1.5 שעה, אז אנחנו נעשה אבל בליץ פנימה, בסדר? בעזרת השם. אני שמח פה, מקליט, כן, מפחיד, אני עצמי. טוב, אז רבי נחמן אומר, בתורה בית עניינה, שימי חנוכה הם ימי הודעה. כמו שכתוב, וקבעו 8 ימי חנוכה אלו, להודות ולהלל. הוא אומר רבי נחמן שימי הודעה, זה בחינת שעשוע של העולם הבא. הבחירה במילה שעשוע, אגב, היא בגלל שהוא לוקח את המילה שעשוע מופיעה בנבואה של ישעיהו, על העתיד לבוא. כי מלאה הארץ דעה את השם, המים לים מכסים, רבי נחמן מביא את זה גם, ושם כתוב שכל הטבע ישתנה. כתוב שישע, יונק, כאילו תינוק, משחק בדיוק, על הכניסה של המאורה, של הפטן, והחיות, הטורפות, הולכות ביחד עם החיות הנטרפות, וזה חזון עתידי כזה, שגם החיות מקבלות איזה דעת, ככה כתוב. אומר רבי נחמן שמה זה יהיה השעשוע הזה, איך נראה השעשוע העולם הבא, אז אומר רבי נחמן, להודות ולהלל לשמו הגדול, ולהכיר אותו יתברך. ככל שאני מודה יותר לבורא עולם, מסתבר שאני מתחדש עם ההיכרות. מבן זוג שיכול אולי להסתובב בבית ולהגיד פתאום, תודה רבה שיש פה גופיות מקופלות, תודה רבה שמישהו קנה ושם במקרר, כן? אבל ביום יומי, הרבה פעמים זה נשכח. והתודה היא מיד, שרבי נחמן היא סומכת ומקרבת, כן? פעם באיזה מקום של זוגות שדיברתי, אז אמרתי שאפשר לעבוד עם זה ממש בזוגי. כי התודה, בלי להגיד את זה לשני, זה כל העולם אומר, להגיד הרבה תודה לשני. בואו נצא שנייה מהנימוס הפולני, מה שנקרא, כן? אלא ההכרה, כן? וואו, תודה שזה, אבא ואמא. אתה יכול להתחיל לחיות איתם מחדש, כן? עם כל הקשיים והמקומות שאולי, אבל פתאום אתה נזכר, כאילו היה מישהו שנשא אותך וסחב אותך, אז זה היכרות מחודשת. ואנחנו, זה העיקר והתכלית פה, זה היכרות מחודשת עם בורא עולם. יש משהו בתודה, שאומר רבי נחמן, יש איזו משוואה כזאת, כמו y שווה x, שכל מה שיודעים ומכירים אותו יתברך ביותר, סמוכים אליו ביותר. הוא אומר, רק כשאתה תדע אותו ותכיר אותו, אתה תשמח, זה מאוד מאוד מקרב. והוא מביא ראיה יפהפייה, שלעתיד לבוא, כל הקורבנות עתידים להיבטל, חוץ מקורבן תודה. בעצם הוא משחק פה על המילה של קורבן, קורבן זה קרבה. כל דרכי הקרבה התבטלו, והקורבן היחיד שנביא, חז"ל, כן? נופיע בכמה מקומות. הקורבן היחיד שנביא זה תודה. אז דרך הקרבה תהיה על ידי תודה. כן? לפעמים אנשים חכמים קצת מתאכזבים. זה מה שנעשה, נגיד כזה, תודה רבה שעליתי על קו 32, תודה רבה שהיה חניה במנורה בקומה הראשונה. זה נראה, לפחות במבט ראשון, ואם רוצים גם קצת לזלזל באיזה ברסלבר כזה, תחילת דרך, אז רדוד כזה. תודה רבה, השם, תודה השם.
רבי נחמן לוקח את זה למקומות, ברוך השם אני זוכר קצת ללכת עם התורה הזאת כבר חודש, והעיניים נפקחות, מדבר על זה שמי שמתחיל להבין מה שקורה פה קצת, מתחיל להשתעשע בעתיד לבוא. ומסתבר שחנוכה, כן, כיוון שהם ימי תודה, ימי הודעה, לא עושים בהם הרבה, כביכול, מפרסמים את הנס ואומרים הלל, והלל מלא, חז"ל נתנו לנו הלל שלם, שזה חידוש, אפילו בחגים דאורייתא, אין לנו את זה, וחז"ל כאילו התפרעו עם התודה, הלל מלא 8 ימים, ועיקר העניין זה ההלל. אז מה יש שם? כיוון שזה ימי תודה, זה ימים של שעשועי עולם הבא. אני מתחיל להשתעשע באיך שזה ייראה בעתיד לבוא. שאומר רבי נחמן, לא יישאר לעתיד רק הודעה והלל ולדעת אותו יתברך. כן, אז דעת גם, זה מלשון קרבה, סמיכות, ממש איזשהו ייחוד, כן? אני לאט לאט יודע אותו יותר. וזה באמת קצת מפתיע. הרבה פעמים שמדמיינים, נגיד תודה להשם. אבל באמת, ככל שהם מתחילים לעבוד עם זה, אז רואים עם זה פלאי פלאות. מי שרוצה, שכחתי להביא פה, אולי נפתח במחשב אחרי זה, אבל בליקוטי תפילות, את רבי נתן כאילו, על מה הוא מודה? ויש מקום שהוא כותב בליקוטי הלכות, שיודע על הטובות האמיתיות והנצחיות. איזה טובות נצחיות עושה איתו השם יתברך. שם הוא מזכיר את זה שבכלל הוא זכה כאילו והוא נולד לעם היהודי. חידוש. בלי להגיד על אף אחד שום דבר מה שנקרא, אבל יש את החלק מהסיפור הזה. יש כאלה אומרים, אני לא רוצה להיות חלק מהסיפור הזה, בסדר, אני מבין אותם. אבל תודה מופלאה שאני חלק מהסיפור הזה. אחרי זה, כתב שם גם על שאני קשור בתורה ומצוות. אני מכיר. וכן הלאה וכן הלאה. ואומר פה רבי נחמן, למדתם את זה פעם? לא, זה ככה, מצוין. טוב, אני עכשיו אעביר פה 8 שיעורים בשעה, בעזרת השם. זה יהיה סייעתא דשמיא. כן, זה תורה ב' עניינה. כן. אז טוב, בעזרת השם, אני רואה שזה לא משנה, אני כבר שנים, ברוך השם, זוכר לשמוע, ואז אני מבחינתי חדש, כאילו זה נשמות חדשות, זה הרכב חדש, אני רגוע. זה אור אחר, זה גם, זה השעה, זה הזמן, זה מה שאני הבאתי, מה שאתם הגעתם, הכל השתנה. מגוחך, כאילו זה ההבדל בין התורה של הצדיקים, עכשיו בעל שם טוב לימד את המגיד ממזריץ' שכאילו, זה שאתה יודע פשט, זה לא אומר שאתה חי עכשיו את נשמת התורה. נשמת התורה כבר הכל התחלף, מי יודע מה עבר עלינו, ומשנה שעברה, בכלל עם מה שעובר עלינו. בעזרת השם. אז בהמשך, כן רוצה שניגע קצת בליקוטי הלכות, אני אדלג. מעניין רבי נחמן מחבר את התודה עם הלכה, זה עוד שיעור מופלא, אבל נשים אותו שנייה אחת בצד. אבל בהמשך, אומר רבי נחמן, שכשיש צרה לאדם, עיקר הצרה היא בלב. למה? הגמרא אומרת, לב מבין. הלב מבין הכי טוב את הצרה שלי. או משלי מפורש, לב יודע מערת נפשו. בכל הגוף שלי, מי שמרגיש ומבין, ובעצם מבין הכי טוב את הצרה, זה הלב של האדם. בסדר? יש פה כמה ראיות מופלאות. אבל בשעת צרה, ערב טוב, בשעת צרה, קורה דבר מופלא, והדמים, כל הדם שבגוף, מתכנס אל הלב. נסביר, כזה כמו fight or flight, הדמים שבגוף מתכנסים ועולים אל הלב, והלב, כן, רבי נחמן אומר, כמו כשיש צרה באיזשהו מקום חס ושלום,
אז מתכנסים כולם אל החכם שיש שם. כאילו אתה מבין הכי טוב את הצרה, אז באים אליך. אני יכול לחשוב על כמה משלים כאלה, יש הורה וילדים, אז ילדים תמיד מרגישים שיש משהו, כן, שמרחם לנו כמה סיטואציות, אז כשיש זה, נדבקים אל ההורה, כן? רק לפעמים ההידבקות הזאת, ופה ההידבקות הזאת של הדמים, כאילו אדם מהאצבע אומר, הולך לנשוך אותי רוטוויילר, הוא רץ אל הלב, אומר, מה עושים? אתה מבין הכי טוב את הצרה, אתה קורא אותה, אתה מרגיש, אתה מבין אותה, לב יודע מהרת נפשו, כן? הוא רץ, כל אדם בגוף רץ אל הלב, ואז ללב יש בעיה. מה הבעיה של הלב? שהוא לא יכול לעבוד. כמו אבא שצריך לעבוד, כי הוא באמת מבין עכשיו את המצב, אבל זה שכולם מתכנסים, זה מפריע לו לעבוד. אומר רבי נחמן, שהם שוטפים על הלב, הלב בצרה ובדוח הגדול, כי לא די שהלב דואג בעצמו, כי הוא מרגיש הצרה יותר מכולם. הוא הכי חכם, מכל הגוף הוא מבין הכי טוב. מה זה אומר? שבאנו לראות ויילר עם ריר. הדמים בזרת לא מבינים באמת, הם רק מבועלים כמו ילדים. אבל יש לו עוד בעיה, שהדמים שוטפים עליו, הם מצרים לו מאוד. אז רבי נחמן הופך פה עכשיו את הביולוגיה, כן? בעיקרון, מה קורה לנו כשאנחנו בשעת צרה, מה קורה ללב, מה הוא מתחיל לעשות? לדפוק. אז אומר רבי נחמן, על כן, כשיש חס ושלום צרה לאדם, הלב דופק בדפיקות גדולות. אז בעיקרון על פי ביולוגיה הוא מזרים מלא חמצן לכל הגוף, כדי שכל מי שצריך עכשיו לפעול יוכל לפעול טוב. הרגליים יהיה להם האצבעות, יוכלו להינעץ, הרגליים יוכלו לרוץ. השם ירחם, כן? יש פה רוטוויילר, זה מצב טוב יחסית. ואומר רבי נחמן, לא, הלב מה הוא עושה? הוא דופק בדפיקות גדולות, והוא מבקש לנענע מעצמו ולהשליחה מעליו. הוא מעיף את כולם מעליו, כדי שמה הוא יוכל לעשות? שהוא יוכל לעבוד. היה לי סיטואציה, תמיד אני קורא את זה, אני נזכר בה, הייתי במד"א, ילד, כיתה ט', י', משהו כזה, היינו בכלל בהעברה עם אמבולנס, העברנו, סתם, כאילו אדם מבוגר, עכשיו צריך להעביר אותו מבית חולים, משהו מאוד שגרתי, ופתאום כאילו בקריאה היינו ממש ליד המדרחוב בחיפה, אנה חיפאי אני, והנהג פתאום שומע כאילו קריאה להחייאה, בן אדם בן 48, והיינו ממש כאילו חצי 500 מטר משם, הוא חתך זה, נכנסנו על המדרחוב וירדנו להחייאה, בן אדם בן 48, ומי שהיה איתנו כאילו יכל, היה טיפה פה, לא משהו, ואני לא אשכח את זה, זה היה קיץ, זה היה גם נהג כזה ממש כאילו מיוחד, באמת אני זוכר אותו, והוא קולט שכאילו כל רגע הכל קריטי, בן אדם בן 48, אפשר להחזיר אותו, בן אדם צעיר, ואנחנו מתחילים את ההחייאה, ותוך כדי כאילו ישראלים, זה הציבור, מתוקים מדבש, אבל מתקהלים, זה היה אוגוסט וחם, וחוסמים, אני רואה אותו ואותי, כאילו, אני עוד הייתי על זה, הוא עושה עיסויים, אין אוויר, ואז מגיעה אותה סבתא חביבה, כי היא גם מודאגת, ואני שופכת כוס מים, ואני זוכר אותו, מתחיל להחליק מהמקום שהוא צריך לעשות, וכל פעם שאני קורא את זה, אני נזכר בזה, כאילו, הוא לא יכול לעבוד, כן? פתאום הוא נתן צרחה, כאילו יצא לו משהו כזה של יהודה ליוסף במצרים, כאילו הזדקר לו, כתוב שהזדקרה לו שאגה, אומגה, אני לא אשכח את זה, כאילו, עכשיו אני רואה אותו, אני מזיע, הוא מזיע, עליו מים פתאום מהזה, זרק את כולם, אנשים כל כך נבלו, חשבו שהוא הולך לזה, והוא עזב את הלב, וכשכולם זזו, הוא חזר לעבוד, סיפור נגמר שהצלחנו להחזיר לו את הדופק, שאחרי 24 שעות לצערנו התבשרנו שהוא לא שרד. אבל מה זה הסיפור הזה? שיש משהו, זה עכשיו מתחיל לרדת אלינו, שרבי נחמן אומר, שכשאדם בשעת צרה, זה יכול להיות צרה רגעית, מה שנקרא צרה דוחקת,
של פתאום שעה שעוברת עליו בחיים. ועוד מעט נראה שרבי נתן אומר שזה יכול להיות גם, יש כאילו כולסטרול של שנים, צרות שמלוות אותנו כבר שנים, ומסתבר שהלב יודע ומבין, מבין הכי טוב את הצרה, אבל משום מה, רבי נתן נקרא לזה, קורא לנו אוטם שריר הלב. הלב נאטם. נסביר מה זה אומר שהוא נאטם, מה הוא אמור לעשות. בעיקר העיקר, מה שכתבנו בהודעה, מה העצה? לצנתר לב אטום. לצנתר לב אטום. אז באמת, כאן אומר רבי נחמן, על כן הוא דופק בדפיקות גדולות בשעת הצרה, אחר כך כשיוצאים מהצרה, אז מביאים תודה, כי אחרי שאדם ניצל מצרה, הוא מביא תודה. רבי נתן ילמד אותנו שאפשר בתוך הצרה כבר, זה השגות שלו מהתורה הזאת, שכבר בתוך הצרה אפשר לעבוד עם תודה. עכשיו נעבור לרבי נתן בעזרת השם. אז אנחנו לומדים בהלכות כלי בהמה ד', זה הלכה בליקוטי הלכות שמיוסדת על התורה הזאת, על תורה בית עניינה, הלכה מדהימה שבאמת מבחינתי משנה חיים, כיבשו אותו, ממש יכולה לשנות חיים, להציל חיים. יש קרדיולוגיה בבית חולים, ויש קרדיולוגיה ברוחני. אז אנחנו עכשיו כאילו בידיים של הקרדיולוג הטוב ביותר, רבי נתן כל מה שהוא כותב, הוא אמר, כל מה שהוא כותב, זה הוא רק מביא כלבנה שמאירה את האור של רבי נחמן, בגלל הזכות שלו, זיכוך, שהוא זיכך את עצמו, ומסר את נפשו להיות התלמיד בה"א הידיעה, אז הוא זכה באמת שהאור הזה מגיע עד אלינו, ולפעמים מה שכאן כאילו זה אור השמש, זה קשה כמה אפשר לשבת מול השמש, נכון? אנשים יושבים בשקיעה, השקיעה היא כבר מתעממת, אז זה הסיפור המערבי, לשבת מול השקיעה, כי השמש כבר נרגעת, אבל בתוקפה, זה באמת האור החזק של הצדיק, לפעמים מול הספר הזה, אדם מרגיש מה, ולעומת זאת בלילה, שזה התלמיד מביא את האור המופלא של הירח, על לבנה אפשר להסתכל לילה שלם, כן? כי האור שלה מגיע עד אליי, הוא לא שורף אותי, אז רבי נתן מוריד את זה, לא חס ושלום שהצדיק, זה מקוצר, ויהי רצון בעזרת השם שנעמוד מול השמש ונזכה, כן? זה מהקוצר שלנו, לא חס ושלום שיש בעיה בשמש. טוב, בעזרת השם. אז הוא אומר ככה, וזה בחינת חנוכה, ימי חנוכה הם ימי הודעה, בחינת שעשוע העולם הבא. כמבואר בתורה הזאת, מה שלנו. היינו שבימי חנוכה הקדושים, על ידי תוקף הניסים והנפלאות והנוראות שעשה השם עמנו בימים ההם בזמן הזה, על ידי זה אנו ממשיכים הדרך הזה של תודה והודעה בעולם. בחנוכה ירד לעולם, הדרך הזאת, עוד מעט נראה שזו עצה, של לחיות חיים, של שעשוע העולם הבא, ולזכות, באמת עוד מעט נראה, לצנתר את הלב, ולהישאר עם לב פתוח. הלב שלנו נאטם, הראיה, אני זכיתי ככה לדבר את זה בהרבה מקומות, אבל הראיה, אם נשים בצד את הצרות הלאומיות, ורגע אם אפשר לשים בצד, כן? אבל הראיה הכי חזקה, שעל הצרות הפרטיות שלנו, וזה אומר רבי נתן בעצם קצת מתחיל לגלות, מה זה לב אטום, מה זה אוטם שריר הלב, קרדיולוגיה רוחנית, שאני לא פונה אל השם על הצרה שלי. היא מסתובבת איתי, נמצאת, כל אחד עם התיק האישי שלו, ואין לי יותר כוח, הוא יביא לנו אמפתיה גם בעזרת השם, אנחנו לא באים עכשיו שלנו משיפוטיות, זה המצב, הוא יביא גם אמפתיה, אבל משהו בלב שלי כבר לא צועק, או לא מבקש מהשם על הצרה בעצמה.
ואמרנו מה אמרנו? הלב מבין את הצרה הכי טוב, אבל משהו שם נאטם, זה הרבה סיבות, רבי נתן מסביר פה ומעריך, דברים נפלאים, יש פה באמת עומקים עד אין סוף, ממש אוקיינוס לצלול אליו. אנחנו ננסה קצת לטעום, ובעזרת השם גם להגיע לעצה, לראות בעצם איך אני פותח את האוטם הזה, בעזרת השם. אז הוא אומר ככה, אז מה זה הדרך הזאת של תודה והודאה? היינו לעסוק תמיד להודות ולהלל להשם יתברך על הניסים והנפלאות שעשה עם אבותינו ועימנו, ממות עולם עד הנה, בכלליות ובפרטיות. אז קודם כל הוא מדבר על הדברים הגדולים, גם הלאומיים, כן? אני התקופה שעבדתי עם זה, אז הגעתי עד כשאתה צעיר אולי, אז סתם, סבים וסבתות שניצלו מהשואה. אבל פתאום כאילו הגעתי לשבח ותודה, כאילו על... כילד אז הייתי מחובר לזה, וזה היה חלק מזהות, אבל מי פנה עם זה להשם, ואמר כאילו, ממש העולם, תודה השם, מהאיש אחד הזה ומהאישה האחת הזו, יצא פה עץ. זאת אומרת, יכול להיות שכאילו דיברתי את זה, או הכרתי את זה מתכסים, אתם מבינים את ההבדל? פתאום כאילו, רגע, זה בכלל ההתחלה שלי, ואם לא, אז יכול להיות שלא היה, משפחה אחרת. מאיפה הנשמה נאצלה, ומה היה, ואיך זה, וזה שהם שרדו, וזה שהיה להם כוח אחרי זה, אז תראו לאן אני יכול להגיד, אני מדבר עכשיו על כאילו המשפחה הפרטית. איך היה להם כוח בכלל אחרי מה שהם עברו? כאילו להתחיל לברוא מחדש, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, וזה שהם בכלל, אתה יודע, אני מוקלט, זה תמיד יש לי הרגשות אחרות, נזכרתי זה סיכוי הרבים, שסבא שלי, זיכרונו לברכה, היה לו תקופה מאוד מאוד קשה אחרי המלחמה, שעד כדי שהוא עזב לגמרי, או אני, בהיכרות שלי איתו, זה 40 שנה, בית הכנסת, כל בוקר נץ, ופחד פחדים, כאילו מה שאני הכרתי. והוא הגבאי של בית הכנסת. אבל להגיע עד לרזולוציות כאלה, אני קצת פותח אותך, קצת חושף, כאילו, להגיע עד לרזולוציות כאלה של, תודה רבה שהוא לא התייאש אז. יכל להתייאש. דברים היו נראים אחרת, מבחינת אז זה נשמע, זה הסיפור שלי, אני לא מכיר את הסיפור שלכם. אני קצת מגלה בשביל העניין, לא בשביל, אני לא העניין. אבל כל משפחה ומשפחה, ולמה האח הזה בא אחריי, ההוא בא מעליי, ולמה, כן? זה הכל, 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 בפרטיות, הסיפור שלי. סיפור שלי. אמרתי, אנחנו בבית אחרי זה, אז הסתכלתי ואמרתי, כאילו, ילדה מגיעה אחרי כך וכך, והיא מגיעה לבית אחר, כל שאר הילדים נולדו שמה. זה הכל, אם אתה מסתכל על זה, פתאום כאילו מהסופר על, מהאבא ההוא, אז הכל מושגח לה, ככה, בצורה הזאת. האם היא תכיר ותדע שדאגו שחודשיים לפני שהיא באה, אז עברנו למקום הרבה יותר מרחיב, עם דשא סינתטי, היא תצטרך, או שאני אספר לה, אבל אם אני עובר כאילו, פה אני כאילו אבא פיזי, אבל אם אני עובר בשביל להכיר, מי שדאג וסידר, ושם אותה דווקא פה ודווקא כאן, ודאג שיהיה ככה ויקרה ככה, בשביל להכיר, להתחיל להכיר, התודה היא מתחילה לסמוך ולקרב את האדם אל השם יתברך. זה דבר שצריך להתנסות, לפעול איתו. עכשיו אני אגיד משהו חשוב, יש תודות בחיים שהן מתערותא דלעילא, בסדר? בן אדם פתאום מוצא את שורש נשמתו, ומרגיש שבורא העולם מוריד לו את הנקודה, את השפע, והלב שלו הוא מסתובב בעולם כאילו עם הודיה להשם יתברך. אדם יורדת לו ישועה פרטית באיזה עניין, זה התודה שמגיעה מלמעלה. בסדר? התודה שאנחנו מדברים עליה עכשיו היא עבודה שמתחילה
בצורה מאוד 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 מאומצת, כי אני עכשיו בצרה, לא בא לי להגיד תודה. זה לא טבעי, כמו הרבה עצות של רבי נחמן. אתה לא בשמחה, אז תעשה פרצוף של שמחה. איך אני עכשיו אגיד תודה? עוד מעט נראה דוד המלך פועל את זה. אתם איתי? אנחנו מיושרים. כן? אז זה תודה שהיא יצא כשהלב שלי אטום. כן? זאת אומרת, אדם כשהוא נמצא וקיבל פתאום איזו מתנה טובה מהשם יתברך, קיבל קידום, מצא את מבוקשו, מצא מקום שמאוד משמח אותו, מצא שיעור תורה, אני לא יודע, כל אחד עם הנקודה שלו ועם המאוויים אז יש לו פתאום איזו הודיה להשם. זה תודה, אני קורא לה התערותא דלעילא. אדם מקבל שפע, והלב שלו מתמלא תודה. בסדר? באמת, חסדי השם, כאילו, אתה רואה בן אדם שמח, מאושר, הוא מלא בהודעה, הוא מדבר את זה. זה משפיע מיד על הדיבור. תודה להשם, מצאנו, זה, אחד מצא את היישוב שלו, אחד מצא את הבית שלו, אחד מצא את האישה שלו, את הבן זוג שלו. זה רואים את זה, רואים שכל התודעה קורנת תודה, אבל זה לא תודה שלי. פה מדובר על תודה אחרת. שאני מרגיש עוד הרגע נראה רחוק, שאני מרגיש אטום, שאני מרגיש שאני חייב צנתור, זו תודה שהיא התערותא דלתתא. אני מתחיל לעבוד איתה, לכן אמרתי כאילו, אם אתה מחכה להשראת התודה, היא תבוא לך ברגעים מסוימים בחיים, היא שלא יתברך, הלוואות. פה אומר רבי נתן, תתחיל לעבוד עם זה. לכן כאילו זה מתחיל בהתחלה, יכול להתחיל גם מאוד כבד, עד כדי חצץ בשיניים. ממש. כי הלב, עוד רגע נראה, הוא אטום. אז אתה מתחיל לעבוד, אז קורה פתאום אחרי, כל אחד עם הזמן שלו, אבל פתאום קורה פתאום איזה פאק, והלב נפתח. לא על הרבה עצות אני יכול כל כך לדבר בחיות, כי ראיתי מהעצה הזאת פשוט ישועות. ישועות מבחינתי, הישועה היא שנפתח לי הלב. עוד רגע נראה. זה הישועה אצל רבי נתן. וכמה זה נכון. אני מסתכל על בואו ניקח כל אחד נשים שנייה את התיקים הלאומיים הגדולים, אם אפשר, כן? בצד. אולי לא יודע, אולי פה כל אחד, כל לילה הולך 3 שעות, בכי, על החטופים, יכול להיות. וזה לב יהודי, אומר רבי נתן, כמו ילד. שבוע שעבר הייתי חולה, את המבט שלי באה, ואומרת לי, אבא, כשהזכירו את כל הפצועים, ואת כל החיילים, ואת כל זה, אז גם אמרתי את השם שלך. כן, אז הגננת הכניסה אותי, בסך הכל היה לי נראה לי שפעת, אבל הייתי עם כל הלוחמים, היא מבחינתה, זה לב של ילד. כאילו, אומרים שמות, אבא לא מרגיש טוב, ראתה שהוא שוכב בבית. אז זה אמרתי לה את השם שלך, היא צריכה אותי פנימה. אני מדבר בכנות, למסכים, לקח לי 5 ימים, עד שכאילו באיזה, פתאום בורא עולם, רפא אותי. וזהו, טוב. אני יכול לעבור עלינו, כאילו, עכשיו, בסדר, שפעת, בואו. אבל מה קורה עם התיק האישי שמסתובב, עם כל אחד מאיתנו? עם מה שאדם מבקש, עם המידות שאדם מתייסר מהם, עם ההתמכרות שהוא כבר לא יכול לראות את עצמו, ועם התגובות, ואולי סתם עם הלב האטום שכבר נאטם, ואיפה החיות, איפה הרגש. והלב שלי מכיר את הצרה שלי הכי חזק, אבל משום מה הוא לא יכול לעבוד. הוא נסגר, והדמים שוטפים עליו, אז הוא לא יכול לעשות מה שלב עושה. לב יהודי, כשיש לו צרה, זה יכול להיות גם צרה של 20 שנה. ומסביר רבי נתן באמפתיה גדולה, שהצרות סוגרות את הלב. זה בלתי אין, זה טבעי. אגב, אחד הדברים המפחידים לראות, שאפילו בצרה, חס ושלום, שקורית לאדם, כאילו, אני לא מדבר עכשיו על צרות, מה שנקרא, אמרתי, קולסטרול, כאילו 5 שנים שהוא מחפש ולא, מדבר עכשיו על אפילו צרה פיזית או צרה, זה,
הלב נאטם מלהתפלל. כן? בהמשך הוא מביא דוד המלך, שהוא מה שנקרא המטכ"ל של השלדג, של הקומנדו, כי בכל מצב הוא נשאר עם לב, עם דיבור אל השם. רבי נתן מביא פה מקום שדוד המלך לא מצליח לתפעל, בצבא זה לתפעל את המעצור של הנשק, כן? צועקים, מעצור ראשון, מעצור שני, כן? סיירות בכלל, אני זוכר אותם שעות. אין מצב שאתה תישאר פתאום בלי כדור. איך מחליפים מהר מחסנית, איך אם נתקע משהו מוציאים אותו, כי זה א' ב'. דוד המלך, שמתפעל מעצורים בזה, מגיע למצב כזה שהצרה כל כך חזקה, עד כדי שהלב שלו כמעט עוזב את השם, ובגמרא יש דעה שהוא חשב לעבוד עבודה זרה. אי אפשר לתפוס את זה. אז זה האמפתיה של רבי נתן לצרות. הצרות, קצת הוא קורא לכם בלשון שלו, הן מעקמות את הלב מהשם. מעקמות את הלב מהשם. בעיקרון, אומר רבי נתן, הצרה מטרתה שאדם ירגיש שהשם מדבר איתו, ומיד כאילו יפנה על הצרה. אבל מגודל כוח הבחירה, יש לצרה גם כוח לזרוק את הלב שלנו מהשם יתברך. ולכן, באמת זה מביא פה, ידוע שרבי נתן אומר שרבי נחמן אמר לו, שכשאדם נמצא בצרה, אגב, כמה אנחנו צריכים גם להיות, חשבתי על זה הרבה, על כמה אנחנו צריכים להיות בשביל אחרים. כשאדם נמצא בצרה, רואים את זה בחוש, כל כשרותו ויהדותו בסכנה. ככה אומר רבי נתן. ואנחנו רואים את זה בחוש, שכשיש לאדם צרה, שיכול להיות שהוא מחזיק אותה שנים, יכול להיות שהיא צרה, לא משנה, הכשרות והיהדות שלו היא בסכנה, זה משפיע מיד במשוואה. אז מה עושים? איך מצנתרים? אז בואו ננסה קצת להיכנס. אני קורא טיפה ממנו, בסדר? אתם מצוין, ברוך השם. יש שאלות? אני פה פעם ראשונה, אז לא פעם ראשונה, פעם שנייה, אבל אם יש שאלות תעצרו אותי. מתי זה קרה? לדוד זה קרה בבורכו מפני אבשלום בנו. כן, אני מבחינתי, כי באמת אני יכול ואתם, אז נשבת עכשיו מה שעה? 4 בבוקר לסיים כאילו את כל המהלך, אבל אני לא יכול, אני אזרוק לכם קצת, בסדר? נצא לפחות היום ממש עם העצה, ונראה דוד המלך מבצע את זה בפועל. זה ממש, זה רוח הקודש של רבי נתן, מה שכתוב. בואו נראה, ונראה איך הוא מוצא את זה אצל דוד המלך בנקל, בתהילים, בלי סוף. אולי גם חידוש שלי קטן בסוף, שהשם העיר עיניי. אז הוא אומר ככה. מעוצם הצרות, האיסורים והמיניות שבזה העולם, קשה וכבד על האדם, זה האמפתיה, להתקרב לעבודתו יתברך, ואפילו להתפלל ולהתחנן ולפרש צערו, עזוב, להתקרב לעבודתו יתברך. אבל אפילו להתפלל ולסתם לספר להשם מה עובר עליי, ולפרש צערי, ורק לבקש מהשם, עזוב לעשות משהו, רק תקרב אותי אליך שוב. אומר רבי נתן, מחמת ריבוי המניעות והאיסורים שאוטמים את ליבו. הלב אטום. עד שאינו יכול לפתוח את פיו, לא מסוגל לפתוח את הפה בדיבור אל השם, ולא להתקרב לשום עבודה תמה, כאשר יודע כל אחד ואחד מיושבי חדר, כנ"ל אני, הכבדות שיש עליו בכל פעם ופעם, בכל יום ויום. הכל כבד. למה זה כזה כבד? למה זה כזה כבד ללכת ולבקש מהשם על מה שעובר עליי? זה כבד. זה כבד. על כן עצה גדולה לזה, שבכל פעם יזכיר את עצמו את כל הטובות האמיתיות והנצחיות. טובות נצחיות זה גם דבר מופלא, מה זה? שעשה השם עם אבותינו ועימנו ועם כל אחד ואחד בפרטיות. בסדר? זה העצה. צריך רק להתנסות. הוא אומר רק להזכיר, כי הוא לא אומר על הדיבור, הוא לא צריך.
הוא רק לזכור יזכיר את עצמו, את צודקת, בהמשך הוא יגיד ממש, בוא נראה עוד לשונות שלו, כן. זו שאלה שעלתה לי בזמן האחרון, תוך כדי שאני מלמד את זה, בהמשך הוא גם ממש מדבר על התבוננות, בוא נקרא ותראו, הכלל, כשהאדם רואה גודל צרותיו, גוף, נפש, ממון, ואולי הצרה הכי גדולה הוא אומר, המרחק מהשם יתברך, שהוא רחוק מהשם יתברך מאוד. כמו שהוא יודע בעצמו, כל אחד, איך שהוא מרגיש. ואפילו כשבא עליו איזה צרה ממש חס ושלום, לא רק הצרות הכלליות שמלוות אותי, הקידבק האישי שלי, שמלווה אותי כך וכך שנים, עם המידה הזאת שכבר אני כמעט התייאשתי ממנה, ועם החוסר בזה, ועם ההרגשה שמה, אז אומר רבי נתן, ואפילו בעת צרה, ממש, כשיש לאדם צרה אמיתית, עכשיו, קוראת עכשיו, לא עלינו, לא על אף אחד מישראל. אז הוא אומר, הוא צריך לבד להתבלבל לגמרי מחמת הצרות והאיסורים חס ושלום. הצרות והאיסורים מבלבלים אותי מהשם יתברך. עוצמים לי את הלב, ואני צריך להישאר רגוע, אבל אני לא יכול להישאר רגוע, כי באמת הלב שלי נאטם. אתה יודע מה זה להחזיק כל כך הרבה שנים, כך וכך, קשה לי, נאטם. אז איך מצנתרים? ייתן בכל עת ועת, ובפרט בעת צרה חס ושלום. אם יש צרה ממוקדת, כן? ובכל עת ועת, כי אנחנו גם עם צרות כלליות שמלוות אותנו. ייתן עיני ליבו, תראי, זה גם לשון כזאת מעניינת. עיני ליבו, יש לנו עיניים ללב, מסתבר, שאני רוצה להפעיל את הלב. ודעתו, להסתכל ולהתבונן היטב על חסדי השם וטובותיו שעשה עמו עדנה. את צודקת שהלשון היא מעניינת, אני כאילו ודאי אומר להגיד, כי כל העבודה בברסלב היא דרך הפה. פשוט, כאילו. אז זה... עוד מעט נראה שהוא מביא, אולי זה ייתן לך ראייה, הוא יביא ראייה מפורשת מגמרא, ראייה מדהימה, ושם ממש נראה שזה בפה. בסדר? אבל זו שאלה מקסימה, כי היא הטרידה אותי מאוד בזמן האחרון. כי באמת הלשונות שלו הם איזה. אז קודם כל זה התבוננות. אני היה תקופות שכאילו, כשלעבוד עם ההצעה הזאת, הייתי לוקח תקופה. גיל 20 עד גיל 21. שעושים את זה עם קואוצ'ר היום, עושים את זה עם... מה היה לך שם, איפה היה הפיק, איפה היה... זה לוקח תקופה. כן? איזשהו משבר בכיתה י"א. לא יודע מה, פסיכומטרי מוקדם שעשיתי, אני לא צוחק, יכול להיות שהוא זה, ומי היה שם, ומי נגע בי, ואיך חזר הביטחון, אי אפשר לדעת, כל אחד כאילו עם איזה פסיק. אני גם עשיתי מוקדם, והנה זה... הבנתי, מקסים, אז הנה יש פה עוד זה, וזה, כאילו היום אני מבין שזה היה כאילו טעות וקשה, אבל היה שם בורא עולם, אז אומר רבי נתן, התבונן היטב על חסדי השם וטובותיו שעשה עמו עדנה. כי כל אדם, מאחר שהוא בכלל ישראל, הוא מניח טלית ותפילין בכל יום. הוא מייחד שמו יתברך פעמיים בכל יום ויום. ראוי לו ליתן הודעה להשם יתברך על עוצם חסדו וטובו, שזכה להיות בכלל ישראל, זה מה שאמרתי לכם מקודם, ובכלל מקבלי התורה. ואם היום יש התגברות על הדבר הזה שזה לא מספיק מחיה אותי, אז לכו, לא משנה, כאילו מישהו שאל אותי מאיפה להתחיל, אמרתי תתחיל מאיפה שפותח לך את הלב. אם קשה לך וזה מרגיש רחוק ממך, יש לזה התגברות, יש לזה מניעה גדולה, כן? אז לך עם ההמשך, כאילו, כי אני אומר, העיקר שתצנתר את עצמך, כי אתה חייב את הלב שלך, חייב. אתה הולך, אתה חי, אני חי, אני נושם, אני גם מעביר שיעור, אבל הלב אטום. ממש קשה לפתוח אותו ולהתחנן ולבקש. ממש קשה. אז הוא אומר, מכל שכן כל אחד יודע בנפשו כמה טובות ונפלאות בפרטיות, שגמל השם עמו מעודו עד אותו היום. אז לך גם עם הסיפור הפרטי שלך, אם קל לך משם, ואיזה סיבובים העבירו אותך, ואיך הגיעה בדיוק הדמות הזאת בזמן הזה, ואיך השם הפגיש אותך עם איזה חבר
שזה חסד השם היה, כי בדיוק בן אדם פעם ראשונה הבין אותך באמת, וכו' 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 עד אין סוף, בעזרת השם. עכשיו אומר רבי נתן, זה נפלא, צריך להרגיל את עצמו, יש לשון כזה על התבודדות, הרגילות, יש מקומות שפתאום כאילו ברסלב זה נהיה ליטאי כזה, תהיה רגיל בזה, וגם אני מרגיש שכשאומרים להרגיל, כי זה נשכח מאיתנו, כן? אז כשאומרים להרגיל זה אומר שכאילו יש פה איזה כוח שמעכב מזה שנהיה רגילים בתודה. להודות ולהלל על כל הטובות שעשה עמו. ואז מה קורה? איך מתבצע הצנתור? תראו את רבי נתן במיטבו, בעזרת השם. ועל ידי זה יהיה ליבו נכון ובטוח שגם אתה, השם יתברך לא יסיר חסדו וטובו מאיתו. למה הפסקת לצעוק על הצרות? כי אתה שוכח כאילו כמה פעמים השם הושיע אותך. מה שהוא אומר. מה אתה מקבל כשאתה אומר את התודה? בוא'נה. אז בסיטואציה הזאת זה היה כמעט באיזה עצבות הייתי, באיזה דיכאון הייתי. הוא שלף אותי באוזניים. ונכנסה פתאום חברה והגיעה עד אליי הביתה, שום דבר לא היה מתוכנן, כאילו היא הגיעה בזמן, שלפה אותי בציפורניים רק כדי שאני לא אהיה בגיהנום הזה. אז מישהו שלח את זה. אז ברגע שאדם אומר את התודה, הלב שלו מתחיל לחזור להגיד, רגע, יש מי שיעזור לי עם הקיטבג הנוכחי. כי משהו כאילו נחבא לגבי החיות של הבקשה על הקיטבג הנוכחי. אז תראו עכשיו הוא מביא ברוח קודשו מתהילים, פלא פלאות, ממש, פשוט מפחיד. וכל תכלית הצנתור, שיחזק את ליבו לצעוק ולהתחנן להשם יתברך שיצילהו גם אתה מכל הצרות והאיסורים. כמו שכתב דוד המלך פועל את העצה. מי יובילני עיר מבצר? הרי עכשיו ב-2024 אתה נתקל פתאום בחיים פתאום עם מבצר חדש. לפעמים זה יכול להיות כאילו כאב שלא הכרת, לפעמים זה יכול להיות קושי, לפעמים זה יכול להיות באמונה. פתאום נתקע לך איזה קושייה, משהו בהרגשה שלך מול ההנהגה של השם יתברך, איך שהוא מתנהג איתך, הרגשה אולי של מידתיות, משהו לא נכון וכו' וכו' וכו', אז זה נתקע, וזה חדש. ואומר דוד המלך, מי הובילני עיר מבצר? איך אני הולך להתמודד, איך אני הולך להיכנס במלחמה הזאת? זה אחד שעומד, היה עכשיו בלבנון השלישית, וכאילו הוא אמר לעצמו, איך אני הולך עוד פעם להיכנס לשם? והוא מתחיל להגיד תודה להשם. הוא אומר דוד המלך, מי שנחני עד אדום, מי שעזר לי, בלבנון השנייה ובלבנון הראשונה. היינו, מי שעזר לי עד הנה ונחני עד אדום, דוד המלך עושה את העצה. הוא יובילנו עיר מבצר. הוא זה שיעזור לי לעבור גם את המשבר הזה. איך? כדי שאני אתפלל אליו ואבקש ממנו שיעזור לי לעבור גם את המבצר הזה. עוד אחד, מדוד המלך. מעולל, אקרא השם. איך הוא מסביר את העצה? מה אני עושה לבורא עולם לפני שאני קורא לו? אין לנו דלק. לפעמים גם באים לקבר רחל ומתיישבים בלי דלק. אין לנו דלק באמת לקרוא אליו. אז יושבים קצת תהילים, קצת, אבל הלב אטום. אז הוא אומר, דוד המלך, מה אני עושה? קודם כל מארגן שבורא עולם מה יהיה? מעולל. מה זה מעולל? תודות. אני הופך את בורא עולם, מודה לו, כן? ואז רק אני קורא את השם. עוד פעם בלשון שלו, שטרם שאני קורא אליו יתברך על צרותיי, אני מעללו ומשבחו על הטובות והחסדים שעשה עם ידינה. יודעים? מעולל, אחרי שבורא עולם מעולל מספיק, השקעתי 10 דקות בתודה, אז יש לי כוח אמיתי לקרוא אל השם. בסדר? מארגן דלק לצעקה. זה הצנתור. עוד רגע נראה. שככה התפילה גם גדולה. התפילה גם גדולה. התפילה זה קושייה דווקא, כי היא מתחילה בשבח. נכון, אז שבח יש לו גם בחינה. זו שאלה מקסימה, שאלה שחוזרת בכל זה.
אני עדיין מרגיש שאני קצת מתפלל על זה, צריך לשאול קצת אנשים, כי התפילה, משה רבנו טבע אותה שהיא שבח, בקשה, ורק אחר כך תודה. באחת ההלכות רבי נתן מסביר את עומק השבח. אבל שבח, התודה מגיעה בסוף לכאורה, מודים אנחנו לך, אנחנו קוראים בסוף. אז פה לכאורה היא קצת... אני לא מדברת רק על המידה, אני מדברת על כל המהלך. על כל המהלך. אז הוא מביא ראיה על דלל, עוד רגע נסיים גם עם מאוס צור בעזרת השם. בואו תראו, כאילו, זה מאוס צור חדש אחרי השיעור הזה. בסדר? אז בואו נעשה עוד קצת בעזרת השם ונסיים. איך? מעולל, אקרא את השם, רק אז אני קורא אותו. כי אם לא היללתי, אז אני יכול כאילו לעמוד ולהגיד, אומר שהעולם תעזור לי, תושיע, אני לא שם. אני לא שם. כי אני לא סמוך וקרוב אליו, זה מה שהתחלנו. התודה היא סומכת, היא מקרבת, היא האופציה לחזור שהלב ירגיש אותו. אז הוא ממשיך. זבח לאלוקים תודה. תן לו איזה... תן לו. זבח לאלוקים תודה. תוריד לו כמה תודות, ואחרי זה ההמשך, הוא קראני ביום צרה. היינו גם שקודם שיוצאים מהצרה של עכשיו, וצריכים לקרותו יתברך, צריכים מקודם להביא תודה על העבר כנעל. ואז דייקה, הוא קראני ביום צרה. אני חייב שיהיה לך דלק, עוד רגע נראה, רבי נתן יגיד, אז מישהו אמר לי, ואם אני לא רוצה, אמרתי לו, אז רבי נתן אומר, שיהיה לך מאוד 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 קשה, להצליח לקרוא להשם יתברך. איך תתווכח איתו? הוא מתאמץ על זה הרבה, איך תתווכח עם דוד המלך? בואו תראו מה הוא אומר עכשיו, פלא פלאות. אמרו רבותינו ז"ל, אני קורא לזה, זה יכול להיות גמרא שילד בר מצווה מקריא את המשפט הבא, לעולם יהיה אדם מודה על העבר וצועק על הלהבא. זהו, סליחה שאני אומר, פלקט כזה. תראו, רבי נתן, הוא לוקח את המשפט הזה עכשיו, שם אותו באמצע החדר, ואומר, רבותיי, תראו מה יש לנו בגמרא. לעולם יהיה אדם מודה על העבר וצועק על הלהבא. איך הוא לומד את זה? זה כל מה שהוא אמר. זה כאילו נשמע כזה, ילד בר מצווה זה כאילו, תמיד תגיד תודה רבה עליו, ותבקש גם על העתיד. אומר רבי נתן, אלה פלאות. כשאין מודים על העבר, קשה מאוד לקרותו יתברך מגודל אוטם הלב. יש לך אוטם שניתתם מריבוי הצרות. זה מה שעובר אליך. אני אמפתי אליך. אבל אתה צריך להבין את המצב. זה שאנחנו לא הולכים עכשיו מכאן, יהי רצון. הולכים מכאן. הולכים איזה חצי שעה, אומרים ריבונו של עולם. תציל אותנו, תציל אותנו. אני לא מדבר עכשיו אפילו על דברים גדולים, אבל את הקידבק שלי. אז הוא אומר, כאילו, תבין, אתה מסתובב עם לב אטום. כי לב פתוח, ישר פונה אל השם. עוד רגע הוא ייתן עוד יותר אמפתיה. בגלל הדור ומה שעובר על הדור, הוא ייתן עוד אמפתיה, שזה מתגבר. עוד רגע שנייה אני אגיד את זה. אבל אני רק חוזר לאמרה הזאת, לעולם יהיה אדם מודה על העבר, זה עצה שיהיה לך כוחות לצעוק על הלהבא. למה אתה כבר לא צועק על הלהבא שלך? על מה שרצית, על החלומות, על הזה? כי אתה לא, הוא אומר, אם אתה לא מודה על העבר, יהיה לך מאוד מאוד קשה להיות מהצועקים על הלהבא. מפחיד. כאילו, כזה טוב. אני חושבת שיש לזה אפילו הבחינה. כן? כאילו שאתה אומר, זה די חזק, אבל יכול להיות שהלב קשה להיפתח לקרוא לשם יתברך, כי באותו רגע הוא בכזה חושך שהוא לא מצליח להכיר בשם יתברך. כשהוא אומר תודה, זה מעבר להודעה, זה פשוט נותן לשם מקום קודם, ואז הוא יכול להיפתח למקום הזה שמתקיים בזכות התודה. מקסים, נכון? זה פתאום כאילו זיכרון בכלל שיש בורא לעולם, ואז הלב באמת יכול בכלל... הכרה. הוא פתאום הכרה, נכון. אז בואו נראה, בואו נסיים עם מה שהוא אומר, ונקרא לכם קטע קטן ונעצור. בפרט אתה באורך הגלות, זה הוא כותב לפני 200 שנה, אנו אומר היום, שכמעט אין יום שצרתו מרובה מחברו, חס ושלום, והבעל דבר מתפשט על כל אחד ואחד לאורך ולרוחב, והמחלוקת, קטגוריה, הקינה, השנאה מתרבה בכל פעם, וכל מה שרוצים להתחיל לצאת עם מה שצריכים לצאת, הוא אומר בלשון יפה, נקייה, כן?
ולהתקרב לאיזה עבודת השם, אין מניחים אותו ומתגרים בו יותר חס ושלום, ומעוצם ריבוי המניעות אין יכולים לפתוח פה לפרש שיחתו לפניו יתברך. עכשיו זה האמפתיה, זה אמפתי רבי נתן. אבל הוא לא מוותר לנו, יש בחירה. זה לא כאילו אמפתיה ותשמע, אז תישאר עם לב אטום עד סוף החיים. על כן צריכים ללכת בדרך זה מאוד, שבכל פעם בבואו לפרש שיחתו, אם אתה רוצה לדבר עם השם, יזכיר את עצמו ריבוי הטובות. העצה היא כפולה. בכל פעם שרוצה לפרש שיחתו לפני השם יתברך, או להתקרב לאיזה דבר שבקדושה. סתם, אדם בא לשחרית והוא מבואס. אדם בא לשיעור ואין לו כוח כבר לבוא לשיעור. התחיל להגיד תודות, ופתאום יהיה לו כוח, זה מחמם את הלב, זה סומך אותו, הוא מרגיש את השם, הוא אומר יאללה אני הולך. עבדתי עם זה, ממש ראיתי עם זה דברים מופלאים. יזכיר את עצמו ריבוי הטובות והחסדים שעשה השם עמו מעודו עד היום הזה. רואים שדווקא פה פתאום הוא כותב בסוף שהלכת על הקטע הפרטי. אז פה רואים. ועל ידי זה יתחזק לבבו לפתוח בהשם שישמע תפילתו גם אתה. ועל ידי זה יוכל להתקרב אליו יתברך ולפרש לפניו שיחתו כראוי כנ"ל. ועכשיו נקרא לכם זה קטע כיף כזה, כאילו משהו מסכם וגם חידוש מופלא שמאיר עיניי כשלמדתי את זה לפני כמה שנים מהפרשת שבוע האחרונה בעזרת השם. סתיר? טוב. אז נקרא לכם, תהנו, לא צריך לעשות כלום. שנייה. יש פה שתיים, נפתח לפעמים אותה. רואים? מניעות. יש. זה נקרא מכל החסדים. זה קצת מה שלמדנו, אבל זה נכנס ללב כזה, ב-300 מילים, קצר. אז מה עושים בשעת צרה? נותר לנו זיכרון מאומם מימי הגן, שהגננת אמרה לנו להתפלל. במציאות זה לא תמיד עובד. הרבה פעמים הדבר האחרון שבא לי באינסטינקט זה להתפלל על זה. יותר קל לומר את המילים, צריך להתפלל על זה, ולהתפלל על זה באמת. רבי נחמן מגלה לנו, כי כשנופלים לאיזה צרה חס ושלום, עיקר הצרה בלב. כי הלב יודע ומרגיש הצרה ביותר. מצד שני הלב בבעיה קשה, כי דווקא בשעת הצרה מתכנסים כל הדמים ועולים אל הלב, כל מה שקראנו, ואזי הלב בצרה ובדוחק גדול, כי לא די שהלב דואג בעצמו, כי הוא מרגיש הצרה יותר מכולם, אף גם הדמים שוטפים עליו ומצרים לו מאוד. יוצא, שלא רק שהלב מבין היטב את חומרת המצב, ישנם כוחות שמאיימים לשתק אותו ולא נותנים לו לעבוד. ובלשונו הנפלאה של רבי נתן נוצר פה אוטם שריר הלב. מין מצב אבסורדי שדווקא בזמן שאני צריך את הלב שלי כדי לצעוק להשם שיושיע אותי, כי הלב שלי מבין הכי טוב את המצב, דווקא אז הלב שלי פשוט לא עובד. אז איך עושים צנתור ללב אטום וכבד? אומרים תודה להשם. מה קשור תודה עכשיו? אתה לא רואה שאני באמצע צרה? כן, אני רואה. אבל אם תצליח לומר תודה להשם על הטוב שהוא עשה איתך, על החסדים שהוא גמל איתך, הלב שלך יתרכך לאט לאט, יירגע פתאום, ויזכר שהשם תמיד היה איתך, וגם עכשיו הוא איתך, ותצליח לצעוק על הצער. בפרשתנו, אנחנו רואים את יעקב משתמש בעצה. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ועתה הייתי לשני מחנות. הצנתור הצליח, הלב חזר לעבוד, נותר לצעוק,
הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. זה פלא פלאות, פתאום זוכים, רואים בתורה, יעקב לפני שהוא לא צועק הצילני, הצילני, כמו שאנחנו מגיעים לפעמים כזה, תעזור לי, ואתה קולט, אין לך כלום. הוא צנתר את עצמו. קטונתי מכל החסדים, מכל האמת. במקלי עברתי את הירדן, הוא עבר ערום את הירדן, כי פשוט הוא ערום, אליפז לא השאיר לו כלום. היה אני חשוב כמת. הוא אומר כאילו, מאיפה? מאיפה הגיעו שני המחנות האלה? כל החסדים, כל האמת, כל הטובה שעשית איתי, הלב מתקרב, הצילני נא. אי אפשר לסיים בלי לדבר על מעוז צור, אולי נגן, הניגון המיוחד של ברסלב. מעוז צור השנה צריך להיות אחרת. 5 בתים, כאילו זה כזה, יכול להיות כזה מסורת, או כבר אני רגיל מבית. בעיקרון זה 5 בתים שהם דלק לחשוף זרוע קודשך. לחשוף זרוע קודשך אני אמור לצעוק. כי אני בעצם מודה, זה על תודות לאומיות, ועכשיו חשוף זרוע קודשך. ואי אפשר כאילו לשתיר את זה כזה. בעזרת השם, שהצנתור יעבוד. נכון. הרבה עוברים אליה פתאום, כי באמת מרגישים שזה צריך כאילו, אז נגן שנעצור. אפשר לעצור. קצת דבר. צור ישועתי, חנן את מלך שבוע, Look at the Israel, my son, ויגון כוחי קהילה, וירמו לכבושי, ושיעבוד מלכותך, אדמה גדולה, שיח חסר כולה, חיל פרעה וכל זמן, ירקב לנבן מצולה, וקודשו, וגם שם לא שקטתי, ובגס ויקרא, כי זרים עבדתי, אספתי, כמעט שעבדתי. המשך. נגד 70 נוסע. עכשיו עשינו דלק, עכשיו אפשר לצעוק. חסום זרוע קודשך, וקרב קטלה ישוע. וקרוב מכבודם עבודך, ונשאר, יעלנו בישוע, את קץ בימי עבודה, חדמו לצל, יעקב לנו רוב ישיבה, חדמו לצל, הכברו נמשיכה. בעזרת השם. שנים טובות, בעזרת השם, בשורות טובות. יהי רצון שבאמת נלך לצנתר. עכשיו אנחנו לא יכולים להגיד, זהו, יש זה. באמת בפשיטות גם, אני רק אומר בפשיטות, אני אומר לנסות, להתנסות, ולראות באמת, זה יצא שאני מדבר עליה בכזה לב, כי ראיתי את הפק הזה קורה. אז אפשר להתחיל מאוד כבד. אומר ריבונו של עולם,
לחיות בשיעור, תודה רבה ריבונו של עולם, תודה רבה שהתגלגלתי לפה בכלל. יום שישי, טלפון, פתאום אני פה, ועוד, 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 עד שפתאום זה קורה. וזה קורה. כן. לא על הרבה עצות אני מעז להגיד, בדוק ומנוסה. יש מקום שהרבינתן כותב את זה, על אחת העצות. כן? כותב בדוק ומנוסה. כן. ככה הוא כותב. אז אני הקטן, עם העצה הזאת יכול להגיד, בעזרת השם. יאללה, לכו לחדר ניתוח, צנתרו את עצמכם. קדימה, השם רוצה את הלב שלנו, שנחזור לפרש שיחתנו לפעמים, בעזרת השם.